בסקירה זו נלמד על השפעת גיל וריצה על שלוש רקמות התורמות לתפקוד הברך: מיניסקוס הברך, סחוס המפרק והרצועה הצולבת. מיניסקוס הברך הוא מבנה דמוי ירח הממוקם בין סחוס הירך לסחוס השוק. הוא בעל תרומה חשובה ליציבות המפרק, לחלוקת עומסים ולשמירה על סחוס המפרק. המיניסקוס מקבל אספקת דם מצומצמת אשר מגיעה לשוליים שלו, והוא מורכב מהרגיגה ייחודית של סיבי חלבון הקולגן, אשר מקנה לו יכולת מרשימה לנשיאת עומסים. לאור חשיבות המיניסקוס בשמירה על שלמות סחוס המפרק, קיימת נטייה בשנים האחרונות לבצע תיקוני קרעים בניתוח, אשר בעבר היו מתעלמים מהם או קורטים אותם, כגון קרעים רוחביים, קרעי שורש מניסקוס, קרעים רדיאליים ועוד, כפי שניתן לראות בשיקופית זו. עם עליית הגיל, השינויים במבנה המיניסקוס גורמים לו לאבד את צבעו הלבן ומראהו החלק, כפי שנראה בצד ימין, ולהיות בעל צבע צהבהו חום, כפי שנראה בצד שמאל, עם פני שטח מגורגרים. הרקמה מאבדת מהאלסטיות והיא נוטה להיקרה בקלות בהשוואה למניסקוס צעיר, וזאת על רקע קשרים לא רצויים הנוצרים בין סיבי הקולגן, או בלעז קרוס-לינקינג. כיצד ריצה משפיעה על המיניסקוס? אחת הסקירות הנרחבות בספרות שבדקה שאלה זו פורסמה בעיתון המוביל בעולם בתחום פציעות הספורט, American Journal of Sports Medicine. אף כי הממצאים הראו שיש מחלוקת וכי העובדות אינן מוחלטות, ניתן היה להסיק כי בדקות הראשונות לאחר ריצה, אנו רואים שינויים ברקמת המיניסקוס ב-MRI, דבר היכול להעיד לכאורה על פגיעה במיניסקוס. ואולם לאחר מספר שעות ואילך הסתבר כי ה-MRI הדגים חזרה של מבנה רקמת המיניסקוס למצב הבסיסי התקין. המסקנה הייתה כי המיניסקוס ככל הנראה עובר שינוי הפיך במהלך ריצה, והוא מחלים וחוזר למצבו הבסיסי זמן מה לאחריה. מחקר מעניין נוסף פורסם בעיתון האירופי המוביל בתחום פציעות הספורט לפני כשנה, ואשר בדק את צורתו של המיניסקוס במהלך מרוץ אולטרמרתון ולאחריו בעזרת אולטרסאונד. המחקר הדגים כי נוצרה התבלטות חריגה של רקמת המיניסקוס מעבר לשולי המפרק מיד בסיום המרוץ, בעקבות העומס כמובן שנגרם על המיניסקוס בריצה. אך שבועיים לאחר המרוץ המיניסקוס שב לצורתו הטבעית התקינה, כפי שהייתה טרם המרוץ. ניתן לסכם אם כן כי ככלל אין הוכחות ברורות ליצירת נזק מניסקוס, ארוך טווח לפחות, כתוצאה מריצה ממושכת בפני עצמה. עם זאת, במידה ויש כבר קרע מניסקוס מוכח או חסר מניסקוס מסיבה זו או אחרת, ובוודאי בגיל מתקדם יחסית כאשר רקמת המניסקוס פגיעה יותר, או אז ריצה עלולה להגביר סיכון של פגיעות בסחוס המפרק, כיוון שרקמת המניסקוס המגינה על הסחוס חסרה באופן חלקי או מלא. מה לגבי השפעת גיל וריצה על סחוס המפרק? ראשית, סחוס המפרק הוא מבנה מורכב אשר חלקו תאים וחלקו חומר בין תאי. גם בו יש אריגה של סיבי קולגן, אמנם קולגן שונה בתכונותיו מהקולגן שמרכיב את המיניסקוס. סחוס המפרק בנוי כשכבות שכבות, בכל שכבה צורה ושונה וסידור תאים שונה, וביחד נוצרת יחידה מסוגלת לשאת עומסים גבוהים ביותר לאורך שנים. מכיוון שבסחוס אין סיבי עצב, לא חשים כאב בנשיאת משקל, ובלבד שהסחוס אינו פגוע. עם עליית הגיל, הסחוס נחשף לעומסים חמצוניים ונוצר אפופטוזיס, זהו מוות תאים מתוכנת. תאי הסחוס הנותרים נעשים רגישים יותר גם לתגובה דלקתית ומייצרים פחות חומר בין תאי. רקמת הקולגן נעשית גם כן שבירה ורקמת הסחוס בכללותה נעשית פגיעה בקלות יתר. כיצד מושפע הסחוס מעומס מכני? ובכן, מסתבר שכאשר יש היעדר של עומס מכני על הסחוס, לדוגמה אנשים בכיסא גלגלים או קביים לאורך זמן, רקמת הסחוס נעשית דקה, רכה ושבירה. מנגד, בעומס בינוני יש דווקא הליך של שימור של עובי תקין ולעיתים עיבוי רצוי של הסחוס ועלייה בשטח הפנים. אמנם עומס יתר עלול כן להיות הרסני לרקמת הסחוס. שיקופית זו שנראה מיד מסכמת את השפעות העומס המכני על הסחוס. עומס בינוני, כמו למשל ריצות למרחקים בינוניים, מעודד דווקא הליכי בנייה, קרי אנבוליזם, ושימור הסחוס תוך שפעול מדיאטורים מיטיבים כגון אינטרלוקין 4. מנגד, היעדר עומס מכני, למשל באנשים עם שיתוק, או מנגד עומס יתר קיצוני וכן עליית הגיל,
מעודדים הליכי פירוק, קרי קטאבוליזם ברקמת הסחוס, דרך פעילות בלתי רצויה של מדיאטורים הרסניים כגון אינטרלוקין 1 ואחרים. לגבי השפעת ריצה על סחוס המפרק, ממצאי ה-MRI ברקמת הסחוס עצמה נבחנו גם כן באותה סקירה נרחבת שהזכרנו קודם לגבי המיניסקוס. הסתבר כי לא נמצאו שינויים כמותיים ברורים לאחר ריצה ברקמת הסחוס, ונראה כי גם בו, בדומה למיניסקוס, קיימת יכולת היפוך השינויים שמתרחשים בסחוס זמן קצר לאחר חלוף הריצה. אמנם כאשר הסחוס נבדק ב-MRI מיוחד מאוד, שנותן הערכה מאוד מדויקת של הסחוס, ניתן היה כן לראות שינוי ברקמה שיכול להעיד על פגיעה, אם כי הממצאים אינם חד משמעיים. זאת ועוד, בחלק מהמחקרים נראה כי נגרמה פעילות מוגברת ליצירת חומר בנטאי, עם מולקולות ענק החיוניות לבריאות הסחוס, בעת העמסת הסחוס המפרקי לאורך זמן, וזאת בהתאם למה שתיארנו קודם לכן בפעילות ספורטיבית. בסיכום, רקמת הסחוס המפרקי חובה שינויים קלים בעת ריצה, אך אלה חולפים לאחר מספר שבועות או חודשים והם הפיכים. בנוסף, באנשים ללא פגיעות סחוס קודמות ובעלי משקל גוף תקין, עומס תדיר של המפרק לאורך שנים יכול אף לעודד יצירת מולקולות המחזקות את רקמת הסחוס ומיטיבות עימה. מה לגבי הרצועה הצולבת הקדמית? רצועה זו מורכבת מסיבי חלבון קולגן גם כן, וממעטפת עדינה של כלי דם וחיישנים עצביים, הרגישים למתח ואשר הם קריטיים ליצירת היזון חוזר, פידבק, עם השרירים המייצבים את הברך. גם הרצועה הצולבת הקדמית, כמו מיניסקוס הברך, מסייעת לשמירה על סחוס מפרקי תקין. עם הגיל יש הפחתה בכוח של הסיבים המרכיבים את הרצועה הצולבת, ירידה ביכולת הריפוי והפחתה בכמות החיישנים העצביים המכסים את הרצועה. בנוסף, מסתבר שיש הפחתה במעטפת כלי הדם סביב הרצועה, ולכך יש השפעה שלילית על שלמות הסחוס המפרקי, כפי שהודגם במחקר שפורסם לאחרונה. לגבי ריצה, בניגוד להשפעת הגיל על הרצועה, הסתבר כי אין כל השפעה ישירה של ריצה על הרצועה הצולבת הקדמית. נסכם. העובדות המדעיות מראות כי פעילות גופנית הכוללת ריצה מועילה לרוב מערכות הגוף, ובכלל זה אינה גורמת נזק מוכח למפרק. אמנם כל אדם הוא שונה ויש לזכור כי גורמים גנטיים, מבנה הגפיים וגורמים אחרים ייחודיים לכל אדם ויכולים לגרום לכך שפעילות גופנית טובה לאחד עלולה להיות בלתי מועילה לאחר. לכן חשוב להיות מודעים לסימני אזהרה כגון נפיחות במפרק, תחושת תפיסות של התנועה ורעשים חריגים או צליעה אשר מחייבים לפנות לבירור רפואי לצמצום אפשרות של נזק מצטבר. ריצה בריאה ומענה לכולכם.